יו, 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 יו. איזה טינוף פה. נשבע לא הייתי מנקה דבר כזה. אני אומר לך באמת לא הייתי מנקה דבר כזה. כל אחד זורק לכלוך לפח, כולם במשטחת ליד הראשונה והכל מטונף. תראה את השכבה, כולם עובדים במרץ ולא נחים דקה. באנו להשחיר את היום, לא לבכות, למי יש מבנה יותר טוב. לך תבדוק, ואם אתה מבולבל תתקשר לאינבה. הלו? את הגבר תעזוב, הכל תנקה, המשטח והמבנים הכל יחכה, תעשה לפי השיר זה לא מסובך. יאללה קום, זרוק, לפח. אז תנקה, קום תנקה, נו תנקה, אז תנקה, רואים שאתה לא נוני, הם תתני. מה? זה פרפקט, רק התחיכית אותי. מה זונון התחלנו? אתה לא מבין, תראה את המשטח, הוא מלוכלך, אני אחד זורק לפח, ממחזר כמו תותח. הצוות בא אל המשטח ולא נשאר לו שום דבר לזרוק לפח. כי הכל פה מצוחצח. מבריד. כולם פה מתרגשים, עובדים על המבנים, לא נכנסים לשיעורים. המורים מתבאסים. נשפך לך פה צבע, אז בוא תנקה, לא נחים לרגע. אז בוא תנקה. טוני הוא הלידר, חפש אותו בטינדר, את המשטח הוא סידר. את הגבר תעזוב, הכל תנקה, המשטח והמבנים הכל יחכה, תעשה לפי השיר זה לא מסובך. יאללה קום, זרוק, זרוק, לפח. אז תנקה, קום תנקה, נו תנקה, אז תנקה, אז תנקה, אז תנקה, אז תנקה, היי חבר'ה מנקים? אז תנקה. ליבי, נגר, בינבר, נצ'י, שיר ניקיון 2026, מחזור נון.